נכון, תפרי אליו, בסדר, אוקיי. בנים גידלתי ורוממתי והם פשו בו. עכשיו לפניכם הפשעים שלהם, ותשפטו לפי הפשעים שבגלריה הנהדרת הזו של לבנדל בלוך. כמה מילים על התערוכה? משלי להגיד? כן, כן, בוודאי. יש שם כתוב את כל הארץ. ומה התחושה? נפלא, שבאים ורואים, זה לא... יש פה נעליים שרכשו כמה עבודות שלי, שתי עבודות, גם ציפור וגם מלאך, ואחד מהם אפילו שכן של בית של סבא. סגירת מעגל כפולה. Where did they go? I gave you.